והפעם במה בקרטון, אפילו לא יודע איך להגיד לכם מה זה, Wireless Self-Timer Speaker. מיד תבינו מה הקטע, בלגן של מוצר, המוצר הזה מגיע אלינו מ-iStore, חברים הטובים שמביאים לא רק דברים של אפל, גם עוד דברים כיפים אחרים. זה המכשיר. אז בואו נשאל אתכם, מה לדעתכם הדבר הזה? אולי צריך לעשות חידון, קיצר, אני אענה לכם. זה רמקול, רמקול בלוטוף. יש אופציה להכניס פנימה גם כרטיס זיכרון, אז אפשר גם להשתמש בו כנגן עצמאי. יש לו שקע מיקרו SD, חיבור מיקרו USB לטעינה ושקע USB רגיל, אז אפשר גם לטעון דרכו וגם סוללה. אבל חכו, יש עוד, זה גם מוד סלפי. כן, כן. זה כל כך מגוחך. אז זה גם... אני לא מבין כל המוצרים האלה באותו מקום. אז תראו, זה מגיע עם כבל טעינה רגיל, וגם כבל מעניין. הכבל הזה הולך מיני PL, שזה יציאת אוזניות, שיש לחלק מהמכשירים כיום, לכניסת המיקרו SD, וככה זה כבל אוקס. הוא נותן את האופציה הזאת, הוא גם, יכול להיות שגם אפשר אולי לשלוט במצלמה עצמה. אם כשתשים את הסלפי ולוחצים אחד הכפתורים, כי סך הכל זה אותו חיבור. אז הדבר הזה נמצא ברשת אייסטור, אם מעניין אתכם לראות. אני לא חושב שזה יהיה הדבר הכי מדהים בעולם שתקנו, אבל זה בהחלט נושא לשיחה, כי זה כאילו, זה כל כך הרבה מכשירים באחד. זה רעיון חמוד, זה ממש נחמד, זה ממש נחמד, וזה מרגיש יותר טוב ממה שציפיתי. כאילו זה פלסטיק פלסטיק וזה, אבל נחמד, קיצר. אז זה נקרא Wireless Self-Timer Speaker, שזה ברשת אייסטור, ואולי גם פה בהשוואת מחירים. אז אם אתם רוצים לראות את הדברים, יש לינק כאן למטה, ולעוד סקירות ודברים מגוחכים, תעשו לנו סאבסקרייב כאן למטה.